100 קילומטרים ממונטריאול שבקנדה שוכנת עיירת נופש זעירה בשם סנט אגת. בחורף באים לכאן תיירים רבים לעשות סקי, בקיץ שתים באגמים שמאוד יפים מסביב. אם נוסעים ברחוב הראשי של העיירה עד סופו, מגיעים לקרחת יער שיש בה בערך 10 בתים. שם שוכנת קהילת לב טהור. 28 שנים אני מסקר את החברה החרדית. זו, לדעתי, הקבוצה החרדית הקיצונית ביותר שבה נתקלתי. בשביל ישראלים ויהודים שהיו שם ועזבו, המקום הזה הוא טראומה. כאן, ביער הקנדי, עברו אליהם הימים הקשים בחייהם. כאן הם איבדו את משפחתם, ילדותם, לפעמים את כל עולמם. שלום, ערב טוב. המסע שלי להכרת קהילת לב טהור התחיל בערך לפני חודשיים. אז פגשתי בחור צעיר, חסיד לשעבר בקהילה, שקוראים לו אריה לבר. הוא ישב לפניי ותיאר התעללויות נפשיות ופיזיות. הוא סיפר על רעב ומחסור, נישואי ילדים צעירים, חינוך אלים ונוקשה, שכולל למשל הפרדה של ילדים מהוריהם ושליחתם לחינוך מחדש אצל משפחה אחרת. הוא צייר תמונה קודרת של שלטון האימים של מנהיג הקהילה, האדמו"ר מרימינוב, הרב שלמה הלברנץ. כשביקשתי דוגמה, הוא אמר, האדמו"ר נוהג לאבחן את חברי הקהילה כסובלים ממחלה פסיכיאטרית, מחתים אותם על מסמכים שרק הוא יכול לרפא אותם ונותן להם כדורים. ככל שהוא דיבר, אני התכווצתי. אריה מרד בקהילה, ולכן העלו אותו על מטוס ושלחו אותו לארץ לגורלו. הוא היה רק בן 14.5 אז, כשאימא שלו, חברה קנאית ואדוקה בכת, מנתקת איתו כל קשר ושולחת אותו לארץ. 7 שנים עברו מאז, והוא לא שמע ממנה דבר, חי פה לבד. אריה רצה לחזור לקנדה, לפגוש את אימא שלו, להתעמת עם מנהיג הכת על כל מה שעשו לו שם. לפני חודש זה קרה. כמו במחזה הנודע, ביקור הגברת הזקנה שחוזרת לעיירה, ממנה גירשו אותה בעלבון כדי לסגור חשבון עם אנשי העיירה, ככה גם אריה חוזר לקנדה, לקרחת היער בסנט אגת. הצוות שלנו, שליווה אותו במסע הכל כך קשה הזה, קיבל הזדמנות נדירה ללמוד איך נראים הפנים האמיתיות של הפנאטיות הדתית. כתבתם של רונן ברטן ואוהד כהן. תראה, אני מאוד מאוד אהבתי את אמא שלי. כמה שנים לא ראית אותה? 7 שנים. המון זמן. ואת האחים שלי גם לא שמעתי, כאילו, מאז המכתב. היית רוצה לנסוע לשם? הייתי רוצה לנסוע לשם. אתה מצלצל בדלת, היא פותחת. מה תגיד לה? אמא? קשה לי מאוד לחשוב על זה. אמא? אני גם לא יודע מה תהיה התגובה שלה. אני מאמין מה תהיה התגובה שלי? אין לך שליטה על התגובה שלה, אבל על שלך יש לך. אני פשוט אגיד לה, באתי. אמא של אריה, ברכה לבר, שייכת לקהילה החרדית לב טהור ששוכנת בקנדה, ורוב חסידיה הם ישראלים חוזרים בתשובה. בעדויות מפורטות שמסרו נפגעי הקהילה במשטרה, הם מתארים משטר אימים בעיירה הקטנה בקנדה. במקרה, או שלא במקרה, הרב המתעלל אליאור חן ברח מישראל לקהילה הזו דווקא כדי למצוא בה מקלט. אריה הגיע לקהילה עם אמא שלו ואחיו הקטנים כנער, הוא לא יכול היה לעמוד בחוקים הנוקשים, ולכן נזרק משם. גם אלירן אהרוני לא הצליח לשרוד שם. בעדות מפורטת שמסר במשטרה, הוא מתאר מה ראה שם. אתה רואה ילד בגיל 4 או 5 חוטף מכות רצח. אתה ראית בעיניים שלך? אני חוויתי. יום חמישי אחד, אני פשוט עברתי במטבח של הבית שלו. הבת שלו בדיוק התעסקה עם לחם. זרקתי לה איזה מילה, אני אפילו לא זוכר מה מילה או 2. אחרי כמה דקות הוא קרא לי לחדר שלו, ובמשך אולי
10 דקות, רבע שעה שטף אותי. אתה מתנהג כמו קוזק, אתה מתנהג בצורה שמתאימה לגוי, יש בך רוע, אתה שטן, אתה יצר הרע שוכן בתוכך. הוא אמר לגבאי שלו, שבעצם הוא היד ימינו, היה להוריד אותי למטה ולתת לי 40 מלכות. כשהורידו אותי למטה לאזור הבית מדרש, הם אמרו לי, תוריד את הבגדים, תוריד את המכנסיים. אני מוצא את עצמי פשוט ערום, חוטף מכות רצח. אלירן כמו אריה כבר לא גרים שם. אריה חזר לבדו. בגיל 14.5 העלו אותו על מטוס ושלחו אותו לארץ. 7 שנים אחרי שגורש מהמקום בו עבדה לו משפחתו, יוצא אריה בחזרה לעיירה. הפעם הוא מלווה בצוות של פנים אמיתיות וגם שומר ראש למקרה של צרות. קהילת לב טהור שוכנת בעיירת נופש ציורית בשם סנט אגת. 10,000 צרפתים קתולים גרים כאן ועוד 100,000 שבאו לגלוש על הערים הקסומים באזור. קצה העיירה, בקרחת יער קטנה, שוכנת הקהילה. הנוצרים המקומיים רואים בהם סוג של אמיש, אבל ממוצא יהודי. ראש העיר אומר לנו שהם מאוד בעייתיים, אבל הוא חושש לטפל בהם, שמא יגידו שהוא אנטישמי. We have some problem with this community about the rules of the city, because this community don't respect a rule. The relation is not really good with this community. סנט אגת עטופה בערפל כבד כשאריה מגיע אליה. זה אמור להיות ממש, הנה המוטל הזה אני גם זוכר, לאט לאט, הנה, פה. לא, אל תיכנס לשכונה, מה פתאום, אבל זה פה מצד שמאל. אנחנו עכשיו ננסה לחשוב איפה אנחנו מתמקמים, אבל זה שמה, איפה שהראיתי לך. וואי, זה קטע, אני זוכר הכל. הוא חולף ברחוב הראשי וממשיך לקרחת היער בה שוכנת הקהילה, בה גרים עדיין אמא שלו ושני אחיו הצעירים. משמה, איפה שאתה רואה את העץ, שיש ערפל שם, שמה אני גרתי. איזה פה אמא? אם לא העבירו אותה, היא צריכה להיות שם. הנה, כבר יוצא מישהו. מתחם לב טהור מורכב מרחוב מרכזי אחד ש4 בתים שוכנים משני צידיו, ומאחריהם עוד כמה מבנים. אמא שלו, הוא זוכר, גרה אז במרתף באחד הבתים שעל הרחוב המרכזי. בוא נחפש. אני רואה אין פה שילוטים על הבתים. קצת יקשה עלינו. בית הזה. למה שגרנו? למטה. אני ממש לא יודע, זה נראה כאילו הפכו את זה לבית אחד. הנה מישהו מסתכל עלינו מלמעלה. אני גרתי פה מתחת, אתה רואה את החלונות כאן? בוא נדפוק את הדלת. אתה מוכן? כן. אבל נשאל פשוט איפה היא? אריה עולה במדרגות לבית של אמא, הוא נרגש מאוד. שיפתחו. בחוץ מתחילים להציץ מהבתים אנשים, מנסים להבין מי הזר החילוני הזה שנוקש על דלת ביתם. באחת הפינות מסתופפות כמה מנשות הכת מציצות בסקרנות. כשאתה שומע את הביטוי לב טהור, מה הרגש הראשון שעולה בך? הרבה כעס, הרבה שנאה. כל השינוי שקרה, התמודדתי לבד יותר, לא הייתה לי משפחה יותר מאז. אז בעצם שמה זה המקור. אתה זוכר את הפרידה ממנה? כן. פשוט כולם עמדו ליד הרכב. אחים שלי אפילו לא אמרו כלום, הם הסתכלו עליי ככה כאילו בשוק. יצאתי מהבית, עמדנו שמה, קצת מעל האבנים, וזהו, פה היה את האוטו,
שם נפרדתי עם האחים שלי, בלי חיבוקים, בלי כלום. פשוט אמרתי להם שלום, הם אמרו לי שלום, וזהו, נסעתי עם האוטו לשדה התעופה. העיניים של האחים שלי, כשנפרדנו כביכול, זאת התמונה שלא יוצאת לי מהראש. הם פשוט עמדו עם עיניים פתוחות, ככה, באו בי כאילו. אפילו שעשיתי להם ככה, שלום, הם לא עשו כלום, פשוט עמדו והסתכלו ככה, באו בי, כולם. הם הבינו מה קורה? לא. הם לא הבינו מה קורה. אתה הבנת אז שזה פעם אחרונה אולי שאתה רואה אותם? חשבתי אולי שיהיה עוד סיכוי יום אחד. והיום הזה סוף סוף הגיע. האישי והציבורי מעורבים מאוד בביקור הזה. האישי ברור וכואב. כאן עבדה לו משפחתו, כאן עבדה לו ילדותו. אמא שלו ושני אחיו הקטנים הפנו לו עורף בגלל שלא הסכים להיות חרדי קיצוני כמותם. הציבורי קשה גם הוא. אריה, כמו אלירן ונפגעים אחרים של הקהילה, רואים חשיבות עצומה להביא לידיעת הציבור בארץ מה מתרחש בקרחת היער של סנט אגט בקנדה. רוב מוחלט של בני הקהילה הם ישראלים חוזרים בתשובה. לכולם יש קרובים בארץ, והם דואגים להם. העולם החרדי מתנגד לשיטות הנהוגות כאן. פעם אחר פעם פרסמו רבנים חרדים כרוזים שהביאו הסתייגות משיטותיו של הרב הלברנץ, והאשימו אותו במעשים קשים. כל זה הופך את הביקור הזה לטעון מאוד. ביקור הגבר הצעיר שבא לסגור חשבון. הוא דופק על דלת הבית של אמא שלו, אבל אף אחד לא פותח. יכול להיות שהיא כבר לא גרה פה? גברים סקרנים מהקהילה מעיזים להציץ מתוך הערפל הכבד, ואריה ממהר אליהם. סליחה? סליחה? אתה יכול לעזור לי? אני מחפש את אמא שלי, היא פה. אני רוצה לדבר איתה, לא ראיתי אותה 7 שנים. אתה יודע, אפשר להגיד לי איפה היא גרה? אין לי מושג. אתה לא מפה? לא. נשים לסחוב זמן. אני מחפש את אמא שלי, ברוכה לבר. אמא שלי, ברוכה לבר, היא גרה פה. ברוכה לבר. כן. אמא שלך? כן. אני הבן שלה. החסיד הקשיש מקמת את מצחו בתהייה, במאמץ, ברוכה לבר, ברוכה לבר. בינו לבין עצמו אריה מגחך למשחק הזה. מדובר הרי בקהילה זהירה, 50 משפחות לערך, כולם מכירים את כולם, כולם יודעים מי ברוכה לבר, וגם יודעים על אריה, הבן הסורר שלה. אתה הבן שלה הגדול? כן, אני אריה. אני רוצה לדבר איתה. יכול להיות שבזמן הזה אמא שלי צופה בי, כאילו. היא רואה שאני פה יכול להיות והיא לא אומרת. גם עוד יכול להיות. החסידים רואים שאריה חזר לעיירה וממהרים לדווח לאדמו"ר, לראש הקהילה. אתה שונא אותו? שונא אותו מאוד מאוד. כי? כי הוא הרס לי את החיים, לאמא שלי את החיים, לאחים שלי ולעוד הרבה מאוד אנשים הוא הרס את החיים. שאלת את אמא שלך פעם מה היא מעריצה בו, מה היא אוהבת בו? למה היא הולכת אחריו? היא אומרת שאפילו אסור לה לדבר עליו, כאילו, כי הוא קדוש, אסור לה לדבר עליו. הוא גאון. אני חושב שהוא אחד האנשים הכי גאונים שקיימים היום. הוא כריזמטי בטירוף, הוא יכול לשכנע אותך בכל דבר. מפתיע לראות איך למרות כל השנאה והכעס, יש עדיין בחסידים האלה לשעבר גם לא מעט הערצה לאלברנץ. הסיפור האישי של האדמו"ר הזה מרתק. הוא נולד בירושלים כחילוני גמור, חזר בתשובה, עבר את כל מסלול הקיצוניות החרדי, מברסלב לתולדות הארון, לסטמר, הפך לאנטי-ישראלי חריף עד כדי כך שיצר קשרים עם התנועה האסלאמית. הוא עזב את ישראל עם חסידיו רגע לפני מלחמת המפרץ הראשונה, ככל הנראה על רקע אידיאולוגי. הלברנץ נסע לארצות הברית, שם הוא מסתבך בחטיפת ילד בשם שי פימה. שנים אחרי החטיפה מספר אביו, מיכאל ראובן, איך שלחו ההורים לרב ילד כדי שיכין אותו לבר מצווה, וזה ניצל את ההזדמנות כדי להסית אותו נגד הוריו ולהחזירו בתשובה. יש לו יכולת מאוד מאוד חזקה להיכנס לתוך הראש של האנשים, לשלוט בהם. הוא בר שטיפת מוח. הילד הצעיר, רק בן 13, לא מסוגל לעמוד מול כוח השכנוע של הרב.
הוא מבקש לעשות שבת בביתו של הלברנץ, ואחריה הוא נעלם. 2 לא יודעים ההורים איפה הוא. ה-FBI מחפש אותו בכל חור באמריקה, ההורים לא יודעים את נפשם מדאגה. אז הם מקבלים מכתב מהילד שמודיע להם שהוא לא רוצה להיות איתם. מיכאל עדיין שומר את המכתב. כבוד אמא, אני מקווה שהפסקתם לחפש אותי, כי אם תמצאו אותי, חס וחלילה, אני אברח עוד פעם. כי אני רוצה להיות יהודי וחרדי, ואני לא סולח על זה שאתם ניסיתם לעשות אותי גוי. יש לי בגדים חדשים, וחגגתי את פסח כמו שצריך, ואכלתי כשר ולא טרף. נ"ב, אם תחזרו בתשובה, תאכלו כשר, תשמרו שבת וכו', יש סיכוי שאולי אני אחזור. בסופו של דבר, אחרי מעורבות גדולה של רשויות החוק בארצות הברית, שי חוזר להוריו. הרב הלברנץ מורשע בבית משפט אמריקאי במעורבות בחטיפה ומרצה 2 מאסר בכלא. כשהוא יוצא מהכלא, הוא עוזב את ארצות הברית ונוסע עם חסידיו לקנדה, לסנט אגת. כל מה שאנחנו מכירים במערכת החינוכית או במערכת הדתית, ואפילו הקיצונית במגזר החרדי פה בארץ, לא דומה לשום דבר בכת הזאת. שום דבר לא דומה. יש הפרדה בין ההורים לבין הילדים. יש ילדים שהוצאו בכוח מההורים שלהם בקנדה, ונמצאים בבתים של אנשים אחרים לחנך אותם מחדש. הוא מגדיר את זה כתיקון לחינוך. מה יש בחינוך מחדש הזה? מכות, הבנתי, מה עוד? התעללויות נפשיות ברמות של אתה אפס, אתה לא שווה כלום, אתה שורש הרוע, צריך לעקור ממך את הרוע. בתקופה שהיו שם מוצאים אלירן ואריה נחמה אחד בשני. 2 נערים חוזרים בתשובה שלא מצליחים להתרגל למסגרת הנוקשה. אני ואלירן, כל פעם שהיינו יוצאים מהמקום, זה המקום שתמיד היינו יושבים בו. בעיקר בלילות, היינו אוספים בקבוקים כדי שיהיה לנו קצת כסף לקנות קצת אוכל ושתייה שלא בדיוק היה שם במקום. אריה היה רק בן 14 כשהגיע לכאן. אמא ואבא שלו נפרדו בגירושים קשים, והאם חוזרת בתשובה מתונה יחסית, שמעה על חתן אפשרי, אלמן עם 14 ילדים שגר בקהילת לב טהור בקנדה. החיים בארץ היו קשים, והתקווה למצוא בן זוג שיפרנס את 4 ילדיה קסמה לה. אף אחד לא ידע מה מחכה להם כאן. לילדיה הקטנים היא אומרת שמדובר בטיול לחוץ לארץ. לאריה, בנה הבכור, היא סודה, והילד שתמך בה בכל משבר הגירושים הקשה, היא אומרת את האמת. אני הולכת להכיר גבר. לא אריה ולא אמו הבינו אז שהנסיעה הזאת תשנה את גורלם לתמיד. הגענו בלילה, בערך בחצות. הדבר הראשון שאני רואה, שמו אותנו בבייסמנט, בקומה מתחת. שם זה מאוד מקובל באזור. פותחות לנו את הדלת 3 אנשים, עטופות בכל הבגדים השחורים, שעל, כל. רק החלק הזה של הפנים גלוי. אריה מתמקם עם אמו ואחיו הקטנים במרתף. בבוקר שלמחרת הוא מוזמן לשיחה אישית עם האדמו"ר שאומר לו שאמא שלו היא אישה קדושה. הוא יודע את זה כי הם נפגשו בגלגול הקודם. האמא הצעירה וילדיה מתחילים לאט לאט להשתלב בקהילה הקיצונית, ומתברר לאריה כבר בימים הראשונים שזה לא הולך להיות קל. ביום שישי ישר אחרי שהגענו, אז קראו לאחים שלי, הם נעלמו לאיזה שעה ואז הם חזרו עם ראשים שגילחו להם את זה בתער. את השערות? את השערות בראש השאירו רק בצדדים, אבל עם תער, כאילו לא השאירו להם כלום. את אמא שלי לעומת זה גילחו לה את הראש לגמרי. אז הם כבר הכריחו אותה ללבוש את כל הבגדים שלהם. האם נסחפת אחרי המנהיג. 2 האחים הקטנים, קטנים מכדי להתנגד. ואריה ואחותו בת ה-12 נשארים לבדם. כשאחותו מסרבת ללבוש את בגדי הטליבן, היא מקבלת עונש משפיל וקשה. קראו לה, לאמא שלי, קראו לה לאמא שלי ולעוד כמה חסידים אליו לחדר, ואז הוא אמר לאמא שלי שתיתן לה מכות. אמא שלי לא אישה כל כך חזקה, נתנה לה מכות,
אמר לה, לא, זה לא מספיק. מה זה מכות? סתירות? כן, תני לה סתירות, מכות, הכל. היא חייבת להענש על זה, על זה שהיא מסרבת. בחדר שלו יושב הרבה עם החסידים שלו, ויש את אמא שלך ואת אחותך, ודורשים ממנה להרביץ לבת שלה. לבת שלה. כשארי חוזר לעיירה אחרי כל השנים האלה, יש לו שתי מטרות. לפגוש את אמא והאחים ולהתעמת עם הלברנץ. האיש הזה גזל ממנו את ילדותו. הוא ניגש לבית האדמו"ר, אבל מישהו חוסם את הדרך. נחמן, בנו של האדמו"ר. כן, נערי. שלא כמו האחרים, נחמן לא מעמיד פנים. הוא מזהה את אריה ומיד סוגר איתו חשבון. למה העדת במשטרה ובעיתון נגדנו? כתבת שהרב אמר לאמא שלך להרביץ לחנה לפני כמה חברי הנהלה. אתה יודע, אני הייתי שם, הרב אמר לאמא שלך שתיתן לה כזה, אתה יודע, פשוט לא לחזק אותה כזה מכה על הגב ככה. בוא נשמע את הבר, הוא נתנה לה ככה, חזק, ככה, בחביבות. אני שאלתי אותה, אני דיברתי איתה על זה, היא סיפרה לי את זה, היא סיפרה לי שזה היה בנוכחותכם. זה לא היה מקח, זה לא היה מקח כמו שנתן לו כזה צ'פחה כזה. זה היה אמא שלו, זה היה חיוך, אתה מכיר את אמא שלך, את רביץ לחנה, באמת, אני הייתי שם, היה שם כל הנהלה, זה היה בתור שמחה. 7 שנים אחרי, אחותו של אריה עדיין חיה תחת הטראומה של המעמד ההוא, אבל נחמן אומר שזאת הייתה רק צ'פחה ידידותית. הוא וכל ההנהלה היו שם וראו. אתה אומר שקיצונים, טוב, זה עניין אחר, אבל לא לצייר אותנו ככה, וגם אפילו להגיד דרך אחר, אם אתה רואה איזה עיתון, נשים עליהם, למה לך להסתבך בזה? בפרט שאמא שלך שם, זה מזיק לאח שלך. אולי תיתן לי לדבר עם אבא שלך? אני רוצה לשאול אותו. מה הוא אומר? תגיד את זה דרך. שסדר פגישה, אין בעיה. ההיתממות של נחמן מעצבנת את אריה. הוא הולך למנהל הקהילה לבקש ממנו פגישה עם האדמו"ר. בוא תדבר איתי, אני רוצה לשאול אותך שאלה אחת פשוטה. אנחנו לא רוצים. אני רוצה לשאול אותך, אני שואל אותך למה ניתקתם אותה ממני, למה לקחתם אותה ממני, ועכשיו אין לי משפחה. למה? תענה לי למה. אני יודע שיש לך, אתה מתחמק מזה, אתה פחדן, אתם פחדנים. תגיד שאני פחד. אנחנו לא מדברים על הטלוויזיה של הציונים, פשוט חד וחלוק. אנחנו לא מדברים עם הטלוויזיה של הציונים. אריה מוצא את עצמו במצב מתסכל. הוא עשה דרך של אלפי קילומטרים כדי לפגוש את אמא שלו. הוא הגיע עד מטרים ספורים ממנה, אבל הוא לא יודע איפה היא. ואף אחד לא מוכן להגיד לו. החסידים מקווים כנראה שהוא יישבר וילך מפה. הוא מצידו מחליט שהוא לא זז מהמקום הזה בלי לפגוש את אמא ואת האחים. מי יישבר ראשון, הנחישות של אריה או החשדנות של חברי הקהילה? הפסקה קצרה ומיד נחזור. שבע שנים אחרי שגורש מקהילת לב טהור, הכת הקיצונית ביותר שאני מכיר בעולם החרדי, חוזר אריה הביתה. אמא שלו נמצאת כאן, גם האחים הקטנים שלו, אבל הוא משוטט ברחובות, מטרים ספורים מהם, ואף אחד לא מוכן להגיד לו היכן הם גרים. הנה המשך הסיפור. 7 שנים אחרי, אריה חוזר לקנדה. המטרה המרכזית שלו בביקור היא למצוא את אמא שלו, חסידה אדוקה של הרב. הקרע בין אריה לאמו טרגי. עד שבאו לפה, הוא היה הילד של אמא, איש סודה. אבל מיד כשהגיעו היה ברור שבעוד שלאריה ולאחותו קשה מאוד במקום הזה, אמא שלהם מקבלת את כל גחמות הקהילה בהערצה ובהתבטלות מוחלטת. והאמת,
הכל מוזר שם בלב טהור. מנהגי הכשרות נוקשים ומשונים. לא אוכלים עוף מחשש שהוא הונדס גנטית. בקושי נוגעים בבשר, פעם בשבוע קובייה קטנה. לא אוכלים אורז. האמת שלא אוכלים הרבה. אריה ואלירן מתארים ימים שלמים של רעב מציק ומקרר ריק. גם היחסים בין גברים לנשים משונים, אפילו בסטנדרטים של החברה החרדית. הפרדה מוחלטת בין גברים לנשים בתוך הפרדה מוחלטת. גם בבית שלנו היה מחיצה בינו לבין אמא שלי. כשהוא מגיע הביתה, היא צריכה לעשות רעשים עם הרגליים, לתת מכות לקיר, אם היא רוצה כאילו לדבר איתו. אסור לה לפנות אליו? אסור לה לפנות אליו. היא תעשה קולות, היא תעשה עם הרגליים. אישה לא יכולה לפנות לבעלה, להגיד לו... לא יכולה להגיד לו בעלי או יוסי. יוסי, בוא נאכל ארוחת ערב. לא. אין דבר כזה. לא. אין כזה. ככה עם הרגליים. אז לא ככה, ואז עושה לה יו, ביידיש אמונים, והוא לא מסתכל עליה. הם תמיד עם העיניים בקרקע. תמיד. גם שמדובר באישה שלך. יכול השומע להגיד, איך אפשר לדעת מה מתרחש בין גבר לאישה בביתם, בחדר השינה שלהם? בקהילת לב טהור מתברר שאפשר לדעת, כי כמעט אין שם שום דבר פרטי. הרבה פעמים בלילה היינו רואים עיניים מציצות, והיו שולחים ילדים קטנים שעמדו ממש מתחת, הם היו עומדים על הברכיים כדי לראות מה אנחנו עושים. אז באותה תקופה אמא שלי ישנה, וכשפה הם אומרים שאסור לעשן לאף אחד. אז הם היו מסתכלים, ואז יום אחרי זה כבר היו קוראים לשיחה, למה אתם מעשנים, זה אסור. אז היינו סוגרים את כל הווילונות, מכבים את האור ומעשנים, אבל הם עדיין היו רואים את הניצוץ של הסיגריה, וכבר ישר היינו קובלים תלונות. כדי להבין את עומק השליטה הטוטליטרית בחיי הפרט, שימו לב למסמך הבא שגם הוא הוגש למשטרה. מדובר בטופס דיווח שבועי שהחסידים אמורים להגיש לאדמו"ר. בכל 6 ימי השבוע, כל יום בנפרד, הם צריכים לדווח על שעת השינה, אם קמו באמצע הלילה, האם התבטלו בבוקר, עברו התבודדות, כמה זמן היא נמשכה, מה אכלו, האם עבדו בשמחה, כן, גם שמחה נדרשת מהם. אחד הסעיפים בטופס מושך במיוחד את תשומת ליבי. האם לקחת ויטמינים? כשאני שואל את אריה ואלירן מה זה, אני נדהם מהתשובה. אני קיבלתי כדורים קראו להם ויטמינים. אוקיי. אתה לוקח אותם בעצם ככדורים ויטמינים שיחזקו את הגוף. מי נותן לך את הכדורים? הכדורים האלה בעצם נמצאים, בזמנו שאני הייתי שם, הם היו במטבח של הישיבה, היה מדף מיוחד לויטמינים האלה. היו שם כמות של כדורים מכל מיני סוגים שלכולם היו קוראים B12. B12? כן. זה היה... והם בגדלים ובצורות שונים? כן. שלמה מחליט על דעת עצמו שאתה חולה ב-BPD. BPD הם ראשי תיבות שמה של הפרעת אישיות גבולית, מחלה פסיכיאטרית, והכדורים מתברר נועדו לטפל בהפרעה. הוא בעצם גורם לזה שהוא מוצא את זה בך איכשהו. אתה ראית בעצמך במו עיניך שהוא אמר לאנשים קח כדור ונתן להם כדורים? אני ראיתי שאמא שלי לוקחת כדורים. אתה זוכר בזמן אמת תופעות שקרו לך בגלל הכדורים האלה? כן. למשל, איזה תופעות? דיכוי תיאבון. גם תופעות של להיות כנוע וצייתן. זה הביא אותי למצב לא הייתי אומר לא על שום דבר. בעצם כל דבר הייתי מאשר אותו ואומר כן ובסדר. יש לו הגדרות, הוא מגדיר אנשים כאתה מסוכן מאוד, יש לך BPD מאוד מאוד חמור, אתה פחות קצת. הוא בעצם, מי שיותר מתנגד אליו, אז הוא מכריז עליו כמישהו שחולה ב-BPD, הוא חותם שהוא לוקח את התרופות, יש עדים שחותמים על זה, ובעצם שבועה. הוא בעצם נשבע בזה שהוא חייב לקחת את דרך הטיפול שהוא מציע לו.
הדברים של אריה ואלירן נשמעים לי דמיוניים, אבל אז אני מקבל לידי את המסמך הבא שהבריח מהקהילה חסיד אחר שנמלט גם הוא מקהילת לב טהור. במסמך מצהיר החסיד בפני בית דין צדק של הקהילה כי יודע אנוכי שמילדות הנני סובל ממחלת מוח קשה ומרה הנקראת אצל הדוקטורים בכמה שמות וכינויים ועיקרם BPD או פסיכופתיה, מחלה שלדעת הדוקטורים אין לה רפואה חס וחלילה וגורמת סבל רב והרס לכל מי שחי בקרוב לאדם כזה. והנה כבוד קודשו אדמו"ר מרימינוב שליטה הודיעני שבעזרת השם וברחמיו עם הצייתו בשלמות וכראוי יוכל לרפאני. אמא שלך לקחה BPD, את הכדורים האלה, לא? אמא שלי לקחה את הכדורים האלה. אתה הרגשת שינוי בהתנהגות שלה? היא נהייתה מאוד מאוד חדשה. פשוט מיום ליום ראיתי אותה פחות מחייכת, פחות זה. אחד הדברים שהפחידו את אריה בימים שהיה שם היה החשש שיחתנו את אחותו. היא הייתה רק ילדה אז, אבל בקהילה הזו הוא ואלירן מעידים מחתנים כבר בגיל 15, 16, לעתים אפילו מוקדם יותר. כשאתה הולך לשם אתה רואה ילדים, פשוט ילדים שמסתובבים עם שטריימל בשבת, ואתה שואל אותו, אוקיי, מה זה? הוא אומר לך, מה זאת אומרת? ששטריימל נסביר זה רק גבר נשוי. שטריימל זה רק גבר נשוי. ראיתי בנות שנראות ילדות, כאילו, מסתובבות עם תינוק כבר. אומרים שזה שלה, זה לא אח שלה או מישהו. אחרי חצי שנה בקהילת לב טהור בקנדה, אריה מתכנן לברוח. אלירן, החבר הטוב שלו, עוזר לו בהכנות. הוא מנסה לגנוב את הדרכון מאמא שלו ונתפס. להפתעתו, היא לא מתנגדת שיעזוב. לתדהמתו, כבר למחרת מעלים אותו על מטוס עם 600 שקלים בכיס ושולחים אותו לישראל. ילד בן 14.5 לבד. לילה ראשון הוא ישן באכסניה חרדית בבני ברק. אחר כך הוא מתגלגל חודשים ברחוב. אחרי כמה חודשים הרווחה מארגנת לו משפחה מאמצת והוא מוצא בית. נדמה שהילד האבוד הזה זוכה למעט שלווה. אבל אז מגיע מכתב דרמטי מאמא בקנדה. צקלתי, ראיתי בולים קנדים. אתה כבר יודע מה זה. גם היום, 7 שנים אחרי, קשה לשמוע את אריה קורא את המכתב הזה. בידיים יציבות הוא פותח אותו ומתחיל לקרוא. לאריה, מכיוון שלדאבוני הרב אינך מוכן לקבל, ולא רק שאתה רשע ואומרים לך שאפשר להוכיח את אמיתות התורה, אלא נוח לך להישאר במה שבא לך. יש כל כך הרבה הוכחות, גימטריה בתורה ועוד. ואיך ייתכן כששאלתי אותך אם אתה מאמין בבורא עולם, אמרת שכן, ועם זה ביחד תבעט בו ותחליט שבנים ובנות זה בסדר, בטלוויזיה זה בסדר, ותכפור באמיתות התורה, ותתארח אצל חילונים כגון המשפחה שלי. פה היא בעצם מציינת את זה שהיא מאוד מאוד לא אהבה את זה שאני בקשר עם המשפחה שלה. שהם חילונים. אמא שלה, אחיות שלה. כן. בעצם אמרו לה לנתק איתם קשר, אז מבחינתה זה... תדע לך שמספיק שבן אדם כופר באמיתות של דבר אחד מהתורה וכבר נחשב לאפיקורס, ועוד אתה בעזות אומר שאפשר להסביר את העולם גם בדרך אחרת, ולכן אני מנתקת איתך את הקשר עד שתחזור בתשובה. ואם תחזור בתשובה ותחזור באמת ובתמים בכל מאודך לאביך שבשמיים שברא אותך ואשר אתה מצווה לקיים את כל מצוותיו, אז ורק אז אהיה איתך בקשר. מדגישה את אז ורק אז. כשאתה קורא את המשפט הזה, ולכן אני מנתקת איתך את הקשר עד שתחזור בתשובה, מה זה עושה לך? תראה, אני מאוד מאוד אהבתי את אמא שלי. ובעצם כשאני קיבלתי את המכתב הזה, זה גמר אותי לגמרי. באיזשהו מקום הייתה לי עוד תקווה שיום אחד היא תחזור לארץ, שיהיה בסדר. יש בכי כשאתה קורא את המכתב? אני הייתי בשוק איזה יום, כאילו לא הפריע לי, ואז זה נחת עליי במכה. אני הייתי על סף, כאילו, הייתי גמור.
היו לי מחשבות אובדניות באותה תקופה בצורה חריפה מאוד. גם ניסית פעם להתאבד? הייתי מאוד קרוב. תסביר. המכתב היה לידי וכבר הייתי, בוא נגיד, עם חבל מסביב לצוואר כבר. באמת? אחרי שקיבלת את המכתב. אבל עצרת, ברוך השם, ומה עצר אותך? היה לי קול בראש שאמר לי אל תיתן להם להרוס גם לך. הם הרסו מספיק אנשים את החיים. אתה תהיה הזה שלא נהרס מזה. כמה זמן זה היה אחרי שקיבלת את המכתב? אני לא זוכר אם זה היה יום או כמה שעות. אני רק זוכר שלא היה אף אחד בבית. ושתיתי הרבה כדי לשכוח מזה, ואז החלטתי שזהו, אין סיבה לחיות, כאילו. אז לא ידעתי לא האמנתי שיכולה להיות לי אי פעם משפחה. אריה מנסה להתאבד, אבל חוזר בו. הוא מסיר את הכיפה, משקם את חייו, הופך לחילוני גמור. הוא משתדל לשכוח את מה שאיבד בסנט אגת, אבל האמת הוא לא מצליח. כי כל הזמן מגיעות אליו ידיעות מדאיגות מאוד על מה שקורה בקנדה. דברים השתנו מאז שעזב לרעה. הפסקה קצרה ומיד נחזור. שבע שנים אחרי שגורש מקהילת לב טהור בקנדה, אריה לאבר מחליט לחזור לשם, לפגוש את אמא שלו, להתעמת עם האדמו"ר, מנהיג הקהילה, אותו הוא מאשים באופן ישיר באובדן משפחתו. הנה המשך הסיפור. אריה מנסה להתאבד וחוזר בו ברגע האחרון. בסופו של דבר הוא מחליט לחיות. הוא מתגייס לצבא ועושה שירות לתפארת. הוא מכיר בת זוג ועומד להתחתן איתה באביב הקרוב, וכל הזמן הזה הוא עוקב מרחוק אחרי מה שקורה בקנדה. הידיעות שמגיעות משם מדאיגות. אמא שלו מתברר התגרשה והיא לבדה. לעומת זאת, ציור מפורט של אילן היוחסין של הקהילה מגלה כי אחיו יוחנן, רק בן 18.5 היום, הוא כבר נשוי ואבא לשני ילדים. אשת אחיו היא ביתו של האדמו"ר הרב הלברנץ. אריה רוצה לנסוע לקנדה להבין מה קורה שם למשפחתו. דרך קבוצת נפגעי לב טהור הוא מגיע אלינו. לפני כמה שבועות הוא יוצא לקנדה מלווה בשני אנשי התוכנית. הוא נוסע לסגור חשבון. מה עובר בראש? הרבה דברים, אני לא יודע למה לצפות, לא יודע מה יהיה, לא יודע כלום. מה התסריט הכי טוב? התסריט הכי טוב? כן, מה החלום? איך היית רוצה שזה יתנהל? רוצה להגיע לשם, להגיע לאמא שלי, שתפתח את הדלת, לא תטרוק אותה, לדבר איתה, לשאול אותה, לראות את אח שלי, לראות את הילדים של אח שלי. תראה, אני רואה את זה בתור מטרה. אני יודע שאמא והאחים הם כבר לא מה שהיו. יש חלום שאתה חוזר איתה? אני אגיד לך מה, כמו שאמרת, חלום, לא יותר מזה. אתה מכין את עצמך גם לאכזבה? שלא יפתחו את הדלת, שלא ירצו לדבר איתך. גם לזה. בוא נגיד, באחוזים, אם אני צריך לנחש, 80% שזה התסריט. כן, אנחנו ננסה להגיע לשם בזמנים שאמא שלי תהיה לבד בבית. איך תדע? אני יודע לפי זמני התפילות. טוב, בהצלחה. הבשורה הטובה שאנחנו יכולים להגיד כבר הערב זה שאמא של אריה בסופו של דבר כן פותחת לו את הדלת, כן מכניסה אותו פנימה.
בשבוע הבא פרק המשך ובו הפגישה הדרמטית כל כך בין אריה לבין האמא שלו. האישי והציבורי, כמו שאמרנו, כל כך מעורבבים במפגש הזה. מצד אחד בן שרוצה לחדש את הקשר עם אמא שלו, מתגעגע אליה מאוד. מצד שני אריה הוא נפגע לב טהור, שכן, בא לסגור חשבון עם חברה קנאית בכת. האמא והבן עושים הכל כדי לשכנע אחד את השני. האם הצליחו? עוד רגע נראה קטע מהמפגש. אבל לפני כן, הנה התגובה ששלחה לנו קהילת לב טהור. לגבי הלקאת ילדים, עונשים פיזיים, מכות, חרמות וכו', מדובר בשקר. דרך של מכות והלקאות היא ההפך הגמור ממציאות קהילתנו וכל החינוך בה. לא יקרו אף אחד, אף פעם, בקהילת לב טהור. לא ילדים ולא מבוגרים, גם לא מענישים ולא מחרימים. לגבי ההפרדה בין גברים ונשים, אנחנו קהילה חרדית למהדרין. כמובן שיש הפרדה בבית הכנסת וכיוצא בזה, אך כמובן שאין הפרדה בין בני משפחה. לגבי טענת ההזנחה והרעבה של ילדים, הזנחה והרעבה בתור עונש ושיטה ודאי שלא קיימת. המצב הכלכלי בקהילתנו לעת עתה רחוק מאוד מלהיות משביע רצון, אבל יש כאן דרכי תזונה בריאות מאוד. אנחנו מקפידים הרבה יותר מהממוצע על תזונה מאוזנת. לגבי טענת אי ציות לחוקי העיר סנט אגת, אנחנו מצייתים לכל החוקים של העירייה בשלמות מפליאה. לגבי טענת החינוך מחדש והפרדה של ילדים מהוריהם, אין הפרדה בין הורים לילדיהם. היה מקרה אחד או שניים שמשפחה אחת עזרה בחמימות למשפחה שנייה לפי בקשתם. זה לא קשור להנהלת הקהילה, זה שייך לטובות הדדיות בין משפחתיות. לגבי טענת שי פימה, אנחנו טוענים עד היום שלא האדמו"ר הוא זה שעזר לשי פימה בבריחתו מביתו, ולא היה לו כל חלק בכך. לגבי טענת הטלת חרמות ונידויים על חברי הקהילה, אצלנו אין מקום לחרמות ונידויים. היה מקרה בודד של שבועה בנוסחה המקורי, מתוך כוונה טהורה להשכין שלום בית בין איש לאשתו. שם זה התחיל, שם זה נגמר. אין ללמוד מהפרט החריג והבעייתי על הכלל שלא בנמצא. לגבי טענת נישואי קטינים, נישואין בגיל צעיר הינו נוהג בריא והגון. כידוע, בין 18 לחופה. אך לעתים בני הזוג גילו רצון להתחתן מוקדם יותר. נערכו נישואים אפילו לגילאי 16, באם ניתן הדבר על פי חוק ובהסכמת ההורים. לגבי טענת מתן תרופות פסיכיאטריות ללא מרשם וללא אבחון מתאים, שטויות, לא היו דברים מעולם. לגבי טענת זניחתו של אריה בגיל 14.5 על ידי אמו ועל ידי הקהילה, אריה שאף לכיוון החילוניות. אמא שלו שאפה לכיוון החרדיות, ומצאה את גורלה בקהילתנו. הוא לא רצה להישאר בקהילה. אמא שלו יעצה לו לנסוע חזרה לארץ ישראל ולמשפחתה. אם אריה היה מחליט להיות חרדי, היו לב טהור יכולים לארח אותו, לשקם אותו, למצוא לו משפחה עומדת בתוך הקהילה, סמוך לאמו. אך הוא לא רצה בכך. לגבי המכות לאחותו של אריה, הרב קרא את האמא ואת הבת ואת המשפחה לשיחת חיזוק ועידוד. האמא הייתה מאחורי הווילון. הרב חיזק אותה ועודד את הבת שעוד יגיעו ימים טובים. בסיום השיחה אמר לאמא בבדיחות מסוימת שתיתן צ'פחה לבת שלה בתור עידוד. היא נתנה. הרבי צחק ואמר לה, לא שמעתי. היא נתנה צ'פחה משמעותית יותר שתהיה מעודדת יותר. זה הכל. הקהילה שלחה לנו את מכתב תגובה בין 20 עמודים, עם כל תפיסת עולמה. מי שרוצה לקרוא אותו במלואו, מוזמן להיכנס לדף הפייסבוק שלנו, פנים אמיתיות, עם אמנון לוי בעברית, לקרוא את המסמך הזה, ובכלל, להעיר, להגיב על התוכנית ששידרנו הערב. רוצה לתת עוד תגובה מהמשטרה, משטרת ירושלים, שאליה הגיעה התלונות אומרת כך, המשטרה גבתה תלונות ועדויות מהעדים, ואף קיימה כמה דיוני עבודה עם הגורמים הרלוונטיים במשרד המשפטים. כל חומר החקירה שנאסף וכן עדויות שנגבות בימים אלה מועברים לאגף החקירות והמודיעין ומטופלים במסגרת שיתוף הפעולה עם רשויות החוק הקנדיות. אני חייב להגיד על זה דבר אחד, אנחנו פנינו למשטרה של סנט אגת, אליהם עדיין לא הגיעה התלונות ממשטרת ירושלים. כלומר, אולי זה עוד בדרך. נקווה. בשבוע הבא, כאמור, פרק שני בסגת לב טהור. המפגש הדרמטי בין אריה לאמא שלו. הנה קטע ממה שנשדר. לילה טוב. שעות ארוכות מחפש אריה את אמא שלו, דופק על דלתות, משוחח עם כל חבר קהילה שעובר ברחוב,
ואז קורה דבר מדהים. חרדי מלב טהור שואל את אריה למה הוא לא החליף יותר ממילה או שתיים לפני רגע עם אחיו הצעיר. אריה עמום, אחרי 7 שנים הוא לא זיהה שהצעיר לא אמר שלום הוא אחיו, והאח לא זיהה אותו. לא הכרתי אותך. עברנו פה, לא הכרתי אותך. אני לא זוכר מי אתה. אני יוחנן. אני עברתי פה לישיבה, לא זוכר, אני יודע, גם אני לא הכרתי אותך. עכשיו אני מתחיל להכיר. גודלים, אה? גודלים, משתנים. איך אתה מרגיש? בסדר. אתה יכול לבוא איתי לאמא, אולי נדבר ביחד? אתה רוצה לדבר ביחד? אולי נדבר ביחד. נדבר קצת ביחד, בסדר? בסדר. גם הייתי רוצה לראות את הילדים שלך, או המחיינים שלי, אתה יודע. כן, בטח. אחד מחברי הקהילה מציע שלפני שאריה ייגש לפגוש את אמו, הוא ישוחח איתה בטלפון. החרדי מתקשר לאמא, מגיש לאריה את הנייד שלו. אריה מתרגש. פעם ראשונה אחרי 7 שנים הוא עומד לשוחח עם האישה שנטשה אותו. תקשיבי, אני באתי במיוחד מישראל בשבילך, כי את אמא שלי. אני רק רוצה לראות אותך, זה הכל. לא מבקש יותר מזה. את לא מוכרחה לדבר. אני רק רוצה לראות אותך. תני לי את זה בתור מחווה אחרונה של אמא לבן שלה. אני רק רוצה לראות אותך. אל תדברי. אני רק רוצה לראות אותך. לראות את הפנים שלך. מה זה יעזור? אני חושב עלייך כל הזמן. אני כל הזמן חושב עלייך כי אני הבן שלך, אני חולם עלייך, ואני רוצה לראות את הפנים שלך אחרי 7 שנים. להפתעתו האם התרצה, היא מסכימה להיפגש. אריה נכנס לביתה, עומד מולה סוף סוף ודורש תשובות. אני לא מבין דבר אחד, אומרים שאין כמו רגש של אמא, ואז איך אמא יכולה יום אחד לשלוח לי מכתב, שבמכתב כתוב רק דברים רעים, וזהו, לסיים את הקשר עם הבן שלה.